ובכן, קודם כל, גל של חדשנות היום די ברור בתחום חדרי המחשב, בייחוד בתחום התשתיות הפיזיות. זה התחיל למעשה מעלייה מאוד מאוד חדה בצריכת ההספק ובפליטת החום. אבל התופעה הזאת הביאה לגל של חדשנות. אני חושב בראש ובראשונה אנחנו רואים צורך ברור בניהול חדרי מחשב, בתוכנות לניהול חדרי מחשב. חדר המחשב נהפך היום למערכת מאוד מאוד מורכבת וגדולה, ולנהל אותה היום באמצעות תורה שבעל פה, ניסוי וטעייה, קבצי אקסל וקבצי ויזיו, זה כבר לא זה. יש תוכנות יהודיות שמאפשרות באמצעות דאטאבייס אחד לנהל את כל תשתית חדר המחשב ולעשות דברים שבעבר היו לנו מאוד מאוד קשים, כגון capacity planning וניהול שינויים. ובכן, במידה ותהיה רעידת אדמה במדינת ישראל, אז ההתאוששות מהאסון תהיה מאוד מאוד קשה. משום שחלק גדול מהכלכלה שלנו בנוי למעשה ומתופעל על ידי חדרי מחשב. והרצון שלנו שבמידה ותהיה רעידת אדמה קשה, לפחות הריקאברי יהיה קל יותר. לצערי הרב, בגלל שחדרי המחשב בישראל היום מאוד מאוד לא ערוכים לבעיה הזו, אז אני חושש מאוד שיש סכנה שהבנקים לא יעבדו, רמזורים לא יעבדו, כוחות הביטחון וההצלה והצבא יהיו משותקים, או לפחות משותקים חלקית, וניתן בצורה יחסית קלה להגן על חדרי המחשב ולאפשר את הריקאברי. טוב, הרי ברור שבתחום הדאטה סנטר זה לא רק דאטה סנטר עצמו. דאטה סנטר הוא רכיב מאוד חשוב בנושא אנרגיה. הבעיה היא שהיום אנחנו נמצאים בתקופה של אנרגיה. החוסר באנרגיה, מחירי האנרגיה שעולים, זאת בעיה מאוד מאוד רצינית. שניידר אלקטריק, חברת האם שלנו, היא חברה שמטפלת באנרגיה, מובילה אנרגיה, מנהלת אנרגיה, וכל המוצרים שלה והפתרונות שלה הם הולכים לכיוון חיסכון באנרגיה, energy efficiency. דאטה סנטר בעולם זה 2%, בסביבות 2% מתצרוכת האנרגיה העולמית. אם אנחנו נפחית משמעותית את תצרוכת האנרגיה בדאטה סנטר, אנחנו נעשה טוב לעולם. אנחנו רואים שלהרבה ארגונים יש צורך בפתרונות DRP לדוגמה, ואין להם כרגע או את התקציב או את היכולת להיערך לפתרונות כאלה. הפתרונות ש-EMS מאפשרים הם פתרונות DRP שאפשר ליישם אותם בפרק זמן מאוד קצר על ידי ניוד של למעשה דאטה סנטר שהוא מכיל את כל מה שהארגון רוצה לנייד בקבועי זמן מאוד מאוד קצרים לפי ההתפתחויות. אנחנו בעצם מובילים קו מאוד חשוב ומרכזי בתחום הדאטה סנטר. אנחנו מציגים בעצם דאטה סנטר בתוך קופסה, שזה בעצם מכונה, פלטפורמה בעצם של דאטה סנטר, של דאטאבייס, שכוללת בתוכה גם דאטאבייסים, גם סטורג', גם נטוורק, את כל מה שצריך בעצם לצורך הפעלה מיטבית בביצועים מרביים של הדאטאבייס. זה מגמה שתופסת תאוצה בכל העולם, אורקל מובילה את הקו הזה בכל העולם עם מאות התקנות ולקוחות חדשים. אין בתחום הפיננסים, אין בתחום הטלקו, כל לקוח בעצם גדול שמבקש לפשט את הניהול של הדאטאבייס שלו, דאטאבייס אורקל, גם בעולם של דאטה ווירהאוס, גם בעולם של OLTP ולצורך קונסולידציה, עושה את זה עם המוצר שלנו ועושה את זה בהצלחה. יש לנו כבר לקוח אחד, דפי זהב, שעלה לאוויר לא מזמן, יש כמה לקוחות גדולים ומובילים שבעצם לוקחים את הכיוון הזה, ואנחנו ממש לקראת חתימה על מספר הסכמים עם כמה לקוחות גדולים בשוק. אנחנו מציגים היום תחום של דאטה סנטר חדש, מובייל דאטה סנטר. יש לנו קונטיינרים שנמצאים היום במייקרוסופט, שנמצאים בבריטיש טלקום. אנחנו מראים את זה גם כן בביטן שלנו בסרטון. מה שאנחנו נציג זה חיסכון חשמל, באמצעות שימוש בשרתים של רקבל, שהחברה שרכשה את SGI לפני שנה וחצי. אנחנו משתמשים בשרתים שהם חצי עומק, פרונט לודד, ככה שאתה יכול לשים בכל ארון פרונט לודד מפה ופרונט לודד מפה, כי מכיוון שזה חצי עומק ולא עומק מלא, אתה שם כמות כפולה של CPU'ים, של סרברים, בארון. ככה אתה יכול להיכנס עם מובייל דאטה סנטר לכמות הרבה יותר גדולה של CPU, של שרתים, ביחידה אחת. אנחנו רואים שינויים של הרבה מחשוב שלמעשה עובר למצב של קונסולידציה ווירטואליזציה מצד אחד, מעבר לדיסקים מהירים, דיסקים של פלאשים בבית המחשוב, וכמובן בבית התשתיות
עלייה גדולה מאוד בתחום החשמל, צריך כמובן שדורשת יותר צריכת אנרגיה, וזה מצד אחד. מצד שני יש לנו את היבטי המיזוג אוויר שמשפיעים, מכיוון שכל מה שצורך חשמל גם פולט חום, כך שאנחנו רואים הרבה מאוד מרכזי מחשבים שהתיישנו בהיבט התשתיות הטכנולוגיות שלהם, ומצריכים היום למעשה מעבר לתשתיות חדשות, לפתרונות מיוחדים, מעבר לקירור מים בתוך הדאטה סנטר שהרבה שנים נמנעו מזה. פשוט מים מעבירים הרבה יותר קור מאשר אוויר, ב-70% יותר, ואנחנו רואים שינויים גדולים מאוד כאשר המחקרים העולמיים מדברים על מעבר של מעל 80% מהחברות למרכזי מחשוב חדשים בשלוש שנים הקרובות. The main trends in data centers today are in modularization and creating standardized infrastructure platforms for the deployment of IT, so that instead of building one massive data center with a giant headache of construction project, now it's contained, self-contained systems that you can scale and build as you need them, so that you can better match your business model and business need as you go.